שלום לכולם, בסרטון זה נראה את בניית הגוף התלת-ממדי, מציאת מרכז הכובד שלו, שרטוט הדו-ממדי, מתן 5 מידות אופייניות. אז בואו נתחיל. פתח דף חדש, Create Part Studio, יחד יפתח לנו דף. עכשיו בואו נראה איך אנחנו בונים את החלק. אנחנו נבנה את החלק התחתון, עליו את הצורה הזאת, נבצע את הקדחים, את החריץ ואת שתי הצלעות משני הצדדים. אז בואו נעשה את זה. אז כאן יש לנו כאן את הצורה הזאת, שהמרחק מקשת לקשת הוא 50, וכאן יש לנו 25. זאת אומרת, המרחק מכאן לכאן הוא 50. אני אבנה את זה בצורה כזאת. נלך לסקץ', נלך לטופ, נסתכל על זה ניצב, נבנה כאן ציר סימטריה, מכאן באיזשהו מקום כאן למישור, עד לכאן, נבצע מצב סימטרי של הקו הזה, עכשיו סימטרי, ניתן לו מידה 50, ועכשיו ניגש לכלי של סלוט, ונלחץ כאן, ונכתוב פה 50. נאשר. נסתכל על זה ניצב באיזומטריה, ונמשך אותו לגובה 15. נמשך אותו לגובה 15, אז נלך לכאן, 15. ונעשה את זה לכיוון השני. נאשר. חץ לאות P, ואנחנו נעשה זום תופית, וכן זה בצורה כזאת. עכשיו אנחנו נבנה את הדבר הזה. הדבר הזה יש לו, אפשר להתחיל אותו מהמידה הזאת, מכאן 35 ועוד 25. יש לנו כאן 35 על המידה הזאת מכאן לכאן, שהיא, בואו נראה, מכאן לכאן היא 40. אז בואו נעשה את זה. ככה זה כאן, ככה. אוקיי. אז בואו נעשה 40 על 35 גובה. נלך לכאן, נלך לסקץ', נלך ל-right, נסתכל על זה ניצב, נסרטט כאן קו סימטריה, לא טוב, סקייפ, דליט, עוד פעם קו סימטריה, מהנקודה הזאת. עכשיו נבנה מלבן רגיל, ואיזשהו כאן וכאן, המידה הזאת 35, המידה הזאת 40, ושוב פעם אנחנו נמרכז על ידי כלי הסימטריה של הקו הזה עם הקו הזה עם הקו הזה. עכשיו נבחר כאן 3 נקודות, 1, 2 ו3. הנה קיבלנו כאן את הצורה. כאן אנחנו נעשה קדח בקוטר 30, קוטר 30,
נסתכל על זה במבט איזומטרי, ונמשוך אותו סימטרי למרחק הזה, שהמידה הזאת מכאן עד לכאן היא 30. אז נמשוך אותו ל-30 בצורה סימטרית. סימטרי 30. נאשר. בואו נתחיל את כל הקדחים. יש לנו כאן שני קדחים בקוטר 20 שהמרחק ביניהם 70. בואו נעשה אותם. נלך לסקץ', נלך לקו N, ניקח כאן ציר סימטריה אופקי, וניקח כאן לאורך הקו הזה, נעשה פה ציר סימטריה גם כן, וניקח עיגול, נסמן פה עיגול, הנקודה הזאת מכאן לכאן זה 45 ו-35, נסתכל שוב, זה 35, זה כן, זה חצי מ-70 זה 35, הקוטר הוא 20, והקוטר הוא 20. ונעשה פה תמונת ראי סביב הקו הזה, את הגבול הזה, נסתכל על זה ניצב, אין איזומטריה, ואנחנו נלך לרימוד. נעשה V. הנה הקדחים, זה החלק. עכשיו נעשה את החריט הזה, 10/20. אז אנחנו נבחר סקץ' את המשטח הזה, N, נבחר הפעם מדן ממורכז, נבוא לפה, ניתן לפה את המידה 20, ניתן לפה 10, ואנחנו נבצע החסרה, רימוד, לכל האורך. זה עשינו גם את זה. עכשיו אנחנו צריכים לעשות את הקדח הזה. הקדח הזה קוטרו, הנה כאן, קוטרו 20, והוא במרכז של המלבן הזה. אז בואו נעשה את זה. קודם כל, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים למצוא את המישור שעובר כאן, כי אני לא רוצה משטח ישר כאן, אני רוצה כאן, אז אני אעשה קדח כלפי מעלה. אז אני בוחר את זה, ואז אני הולך לבחר מישור offset, אני רוצה 35. קיבלנו אותו כאן באמצע, נסתכל על זה כאן במבט איזומטרי, נבחר אותו סקץ', נסתכל עכשיו, ונסרטט פה עיגול בקוטר 20. ואנחנו נסרטט עכשיו החסרה כלפי מעלה, רימוב כלפי מעלה. את זה אנחנו יכולים להסתיר. למעשה קיבלנו את החלק. זה החלק שהיינו צריכים לסרטט. נסתכל עליו מבט איזומטרי. נחליף פה את השם
387 מקף 29 מקף 24 מקף AF, Enter. נגדיר לו את החומר Side Material PLA, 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 share, נחליף פה גם את הצבע, Edit Appearance, נגיד את הצבע הזה, זה החלק. עכשיו אם נלחץ עליו בכפתור שמאלי, ויהפוך לצהוב, נלחץ על המאזניים, נקבל פה את הערכים של מרכז הכובד של הגוף הזה. אז זה דבר אחד. עכשיו נסרטט את השרטוט הדו-ממדי. נבוא לשם של החלק, כפתור ימני, Create Drawing. נבחר את הדף A3, ISO A3, דף שהכנתם אותו, או דף שלא הכנתם אותו, אבל צריך להיות ISO A3. כאן נמקם את תל צד, נגרור את השרטוט כאן, תל פנים, נגרור כלפי מטה את תל על, נגרור באלכסון, ונצא מהמצב של היטלים. יש לנו כאן את השרטוט. אנחנו יכולים טיפה להגדיל, אבל בואו נשאיר את זה ככה אפשרי. דבר ראשון בהיטל הזה, אנחנו רוצים show shaded view, ואת כל הקווים האלה במעבר ממשטח עגול למשטח ישר, או משטח עגול למשטח ישר, אנחנו רוצים להעלים, אז כפתור ימני, Tangent Edge Even. עכשיו אנחנו רואים שאנחנו צריכים לעשות חתך כאן. אז בואו נעשה חתך, אבל לפני זה לא עשינו את הצלעות. אז בואו נחזור, נעשה את הצלעות. כאן שתי הצלעות. הצלע 15 ורבה 10. אנחנו נבחר כאן Sketch Front. נסתכל על זה N. נלך להטלה של הקווים. ניקח קו מכאן באיזשהו מקום כאן עד לכאן. Escape. כן. ואנחנו יכולים לקחת פה ציר סימטריה, ואז לקחת תמונת ראי, וציר סימטריה של הקו הזה, ולתת מידה מכאן עד לכאן 15, נבדוק עוד פעם, כן, 15, ואנחנו נסתכל על זה במבט איזומטרי, נאשר, נבחר ריב, נבחר את הקו הזה, 10, נאשר, נהפוך את החלק, נעיר מחדש את המתאר, נלך לריב, ועשיתי כאן 10, למרות שיכולנו לעשות תמונת ראי גם באיזומטריה של הצלע. אז כאן יש לנו את כל זה קווים נסתרים, בואו נסתכל כאן, hide, all sketches. זהו. עכשיו נסתכל על זה במבט איזומטרי.
לשרטוט הדו-ממדי של מה שעשינו. אתם רואים שפה יש לי את זה בצהוב, נבחת את זה, זה רפרש, ואנחנו נקבל קצת צלעות, חסרות. הדבר הראשון אנחנו רואים שצריכים פה לעשות חתך, אנכי, אופקי. נעשה פה את החתך האופקי, ואת זה אנחנו כבר לא צריכים. בצורה כזאת. כאן, כדי לא לקבל קווים מרוסקים, כפתור ימני, Edit H Section, לחיצה על החתך, NISI, פה ופה, נאשר. דבר הבא, זה לתת את כל הצירי סימטריה למיניהם. קח את זה, ניתן פה, נבחר את זה, ניתן פה ופה, ואת זה מהמרכז עד לפה. יש לנו את זה. עכשיו, ההיטל הזה שאין בו חתכים, כל ההיטלים שאין בהם חתכים, אנחנו מראים את קווים נסתרים. ואת הקו הזה אנחנו רוצים להעלים, כי זה הקו בין המשטח המעגלי לישר. אז יש לנו כאן כפתור ימני, טנגנט H הילן, ונלך לפה ממרכז עד מרכז, קיבלנו את זה, ומכאן עד לכאן. פה ניתן את זה ואת זה, נאשר, ניתן גם ציר סימטריה מהמרכז הזה למרכז הזה, כי זה סימטרי, וניתן לו גם את הקווים הנסתרים. עכשיו אפשר לתת 5 מידות. אז מידה אחת, המידה מהמרכז כאן עד למידה הזאת זה 50, המידה הזאת רדיוס 25, המידה מכאן לכאן 50, המידה מהמרכז הזה למרכז הזה 70, אז יש לנו 1, 2, 3, 4, ובואו ניתן מידה של קוטר. כדי לקבל פה מידה של קוטר, הנה ניתן את זה פה, קוטר, ונכתוב כפול 2. כפול 2. עכשיו, כאן אם נרצה את המידה קוטר, נקבל רדיוס. כדי לקבל קוטר, למה? כי זה רק, יש בגלל הקטע, אז אני רק אקבל רק את הקטע הזה. אז לכן כדי לקבל קוטר, אני הופך כאן למצב של קוטר, ואז אני יכול להצביע על זה ולקבל קוטר. אם אני רוצה את הכתרים ואת הרדיוסים שיכתבו על החית, אני בא לכלי הזה, בוחר, יוצא מזה, בוחר את הקוטר, בוחר הוריזונטל, או ורטיקל הוריזונטל, או הוריזונטל. אז יש לנו את זה בצורה כזאת. השם, טיפה לאמצע, חומר PLA. אז יש לנו כאן את הגוף התלת ממדי, מצאנו את מרכז הכובד שלו, סרטטנו את ההיטלים, נתנו 5 מידות או קצת יותר אופייניות, זה מה שנדרש. אז אני מקווה שתצליחו לבצע את התרגיל, תרגיל קל, אז שיהיה בהצלחה, תודה שהקשבת.